חכמים את אומרים שכל מה שקורה סביב האדם כל השנה תלוי בשבת הזאת. הפרנסה שלו, העושר, השלום בית, הבנים יצליחו. בגלל שבת משפיע המון שפע. כתוב בפסח נדונים על התבואה. אני פעם מהלך, בזמן ברב הרמוני, שואל מה קשר פסח לתבואה. אז הוא אומר, יש שם שלושה מלאכים שאחרים על הפרנסה. אחד נקרא, פותח את ידיך, באלף יוד. אחד נקרא, סמך אלף למד. כן? הוא לא מדבר סידור את השמות האלה. יש אחד נקרא, חטף חף. ספר טובות של פותח את ידיך. ואם תיקח את פסע, אומר בצמזית את שהוא, פה, זה פה אלף יוד. סמך, חט, בדיוק. אז כל המלאכים של הפרנסה נמצאים בשבת הזאת. לכן נוהגים תמיד בשבת הזאת. לעשות שלושה מצוות. המצווה הראשונה, ללמוד כמה שאתה על ההגדה. כשבאים לבית כנסת, אתה לא מתן דרשה, קצת הלכות, זה, כזה. דבר שני, משתללים כבר מי ערב שבת, לקיים את המצווה הקדושה והנדירה, כמעט דפיסה, שזה המשמעות לתת למשפחה שאפשר לעזור לה. ואז אותה נתינה יוצרת מלאך מאוד מאוד של רחמים, שזורם כל השנה עם משפחה. הדבר השלישי זה אדם שהוא משתדל מאוד בשבת הזאת להדר יותר בשמירת שבת, להדר יותר, כמו שבת תשובה. כי כשנחלקו רבותינו בגמר השנה מתי לטובה הגאולה, לפי רבי יהושע בניסן יגאלו ובניסן עתידים יגאל. רבי אלעזר חולק עליו, בנכון בניסן יגאלו, אבל בתשעה עתידים יגאל. אבל כרבי יהושע דנים בעזר בזמן בזה,